בסדר. היי כולם, שלום. שמי לירן, אני חברת סגל במחלקה למדעי כדור הארץ והסביבה באוניברסיטת בן גוריון. קבוצת המחקר שלי עוסקת בדרך כלל בתהליכים שמתרחשים בפני השטח של כדור הארץ בסקלות זמן שונות. אנחנו מסתכלים גם על תגובה של קרקעות לרעידות אדמה, וגם על איך הנוף, בעיקר באזורי רכסי הרים, מתעצב במהלך זמנים גיאולוגיים של עשרות מיליוני שנים. אבל היום אני לא הולכת לדבר על המחקר שלי, אלא על איזשהו מעין תחביב מקצועי, שזה המהפכה המדעית של תיאוריה טקטוניקת הלוחות. זו מהפכה מדעית צעירה, היא התרחשה בתחילת המחצית השנייה של המאה ה-20. עכשיו, אני בטוחה שרבות ורבים מכם יודעים שהשכבה החיצונית ביותר של כדור הארץ, שמורכבת מהקרום והמעטפת העליונה, היא בעצם לא שכבה אחידה, אלא היא מורכבת מלוחות שנעים אחד ביחס לשני, הם נקראים לוחות טקטונים. התנועה הזאת של הלוחות הטקטונים היא קשורה באופן משמעותי לרעידות אדמה, להתפרצות של חלק מהרי געש, וגם היא לאורך פרקי זמן גיאולוגיים, זאת אומרת, עשרות ומאות מיליוני שנים, היא אחראית על השינוי התבנית של היבשות והאוקיינוסים על פני השטח של כדור הארץ. עכשיו, אנחנו חיים בתקופה שבה הרעיון הזה של טקטוניקת הלוחות הוא מוכר וברור לנו. אני חושבת שזה פשוט נורא מרתק להבין איך הרעיון הזה הפך להיות הפרדיגמה המובילה בתחום הזה של גיאולוגיה וגיאופיזיקה. התהליך הזה הוא בכלל לא היה פשוט, בעצם רמזים לטקטוניקת הלוחות הופיעו בספרות המדעית כבר בראשית המאה ה-20, ולפעמים אפילו קצת לפני. אבל המעבר המחשבתי שאפשר לתיאוריה הזאת לפרוץ קדימה, בהתחלה היה דרגתי, ואז הוא תפס תאוצה. וכמובן הכל היה מבוסס על כל מיני תצפיות, שהם הרגישו כאלה כמו רמזים, אבל לא תמיד ידענו או ידעו מדעני העבר לפרש אותם בצורה נכונה. למה אני מתכוונת, שנייה, לאיזה רמזים אני מתכוונת? הנה כאן, יש לנו כאן דוגמה. אז אנחנו מסתכלים כאן על מפה של העולם, שכל נקודה אדומה במפה הזאת מייצגת מוקד של רעידת אדמה יחידה במגניטודה של 5 ומעלה, שנהגרו במהלך תקופה של בערך 10 שנים. ואפשר לראות שקודם כל יש הרבה מאוד רעידות אדמה, ואולי התצפית המיידית היא שהן לא מפוזרות באופן אחיד במרחב. יש הרבה אזורים שקטים מבחינה סייסמית שאין בהם הרבה רעידות אדמה, ויש אזורים עם הרבה מאוד רעידות אדמה. הרבה פעמים אלה אזורי חוף, כן? אזורים מאוד מוכלסים, כמו החופים המערביים של האמריקות כאן, או יפן, או אינדונזיה, ולכן מאוד חשוב שנבין את התבנית הזו של רעידות האדמה. אז זה בעצם הרמז הראשון שלנו. הרמז הזה אומר שלא הכל אחיד במרחב, אלא יש לנו רצועות צרות וארוכות, שבהן יש לנו רעידות אדמה. עכשיו, כיוון שרעידות אדמה, בפרט הגדולות, הן נוצרות ומתרחשות כאשר גושי סלע ענקיים מחליקים אחד ביחס לשני בעומק, אז אנחנו יכולים ללמוד מהתמונה הזאת שהרצועות הדקות והארוכות האלה הם אזורים שבהם יש לנו החלקה של גושי סלע גדולים אחד ביחס לשני. אבל מה בעצם המשמעות של האזורים האלה? אז התחלנו קצת מאמצע, אולי כדאי שנחזור להתחלה. טוב, זה יותר מדי מוקדם, בואו נלך למאה ה-18. אז במאה ה-18 התפיסה הרווחת הייתה, לפחות בעולם המערבי, הייתה שתהליכים קטסטרופליים הם אלה שאחראים על עיצוב פני השטח ועל הגיאולוגיה שאנחנו יכולים לראות, וגם על התהליכים שיוצרים את הגיאולוגיה. ובמידה מסוימת הרעיון הזה היה מבוסס על תצפיות, כי אנשים חוו רעידות אדמה, הם חוו התפרצויות של הרי געש, והם ראו איך התהליכים האלה משנים את הסביבה שבה הם נמצאים. אבל מצד שני, אף פעם לא הייתה תצפית שמאששת את הרעיון הזה בסקאלה יותר גדולה. זאת אומרת, אף פעם אף אחד לא ראה רעידת אדמה שגורמת לרכס הרים ענק להתרומם, או לבקע גדול חוצי יבשות להופיע. Okay? גם לא היה שום הסבר ללמה הרעידות אדמה מתרחשות, או מדוע הרי געש נמצאים דווקא במקומות מסוימים. בפרט הרבה תצפיות הסבירו אותם על ידי אירועי אקלים קיצוניים. למשל, אתם מסתכלים עכשיו בתמונה מאוד יפה של הר שנקרא Fossil Mountain, זה נמצא באלברטה בקנדה, ובראש ההר הזה אפשר למצוא מאובנים של בעלי חיים ימיים. זו תצפית למעשה מאוד נפוצה. אפשר למצוא מאובנים כאלה ואחרים בהרבה מקומות, גם בהמון מקומות בישראל. והדרך של מדעני התקופה להסביר את הימצאות המאובנים האלה בראש ההר היא על ידי המבול של המוח, נוח כמובן.
שהציף את כל האזור, ולכן אפשר, בעלי חיים חיו גם על ראש הר יבשתי. היו גם כאלה שהאמינו ששינויי טמפרטורה, שגורמים, הם גורמים לכדור הארץ להתרחב ולהתכווץ, וזה יכול לייצר כל מיני מבנים ענקים. עכשיו, זאת הצעה מעניינת, מכיוון שבדומה לקרח, שמתרחב, כשמקפיאים מים, אז הקרח תופס יותר נפח מהמים, גם סלעים עובדים ככה, רק הפוך בעצם, כי כשמקררים סלעים הם נוטים להתכווץ. אבל הרעיון הוא ששינוי טמפרטורה יכול לגרום לשינויים גיאומטריים, לשינויי צורה, למעוותים. עכשיו, הרעיון הזה אולי היום נשמע לנו קצת מופרך, אבל חייבים לזכור שהתיאוריות המדעיות העתיקות היו מוגבלות לידע הפיזיקלי שהיה מוכר באותה תקופה. חוץ מזה, אולי בעצם זה לא כזה רעיון מופרך. כי בעצם האפשרות ששינוי טמפרטורה אחראים על יצירה או על תנועה לאורך סדקי ענק במאדים, כמו שאנחנו רואים כאן, או סדקי ענק בקרח, בירח אירופה של צדק, היא אפשרות שעדיין נשקלת ברצינות. אוקיי, בסוף המאה ה-18 החליפה את גישת האסונות הזאת, גישה חדשה שנקראת עקרון האחידות, והיו כמה אנשים שתרמו לה. אז אולי המפורסם שבהם הוא ג'יימס האטון, בן המאה ה-18, שהוא טבע, יש לו ציטוט מפורסם שאומר, "We find no vestige of a beginning, no prospect of an end." מה שאומר בערך, אנחנו לא מוצאים שום עדות לאיזושהי התחלה ולא רמז לאיזשהו סוף שעתיד לבוא. כלומר, כדור הארץ הוא כנראה מאוד עתיק, באותה תקופה לא בדיוק ידעו בין כמה. הוא מאוד עתיק, ותהליכים, התהליכים שכדור הארץ חווה הם תהליכים איטיים וממושכים. אדם נוסף שהשפיע על החשיבה הזאת הוא ליל, בין תחילת המאה ה-19, והוא טבע את הסלוגן של העיקרון הזה, "The present is the key to the past", וזה פשוט אומר שהתהליכים שהיום אנחנו צופים בהם, שאחראים על הגיאולוגיה, הם אותם תהליכים שפעלו גם בעבר. זאת אומרת, אם היום אנחנו לא רואים רכס הרים שמתרומם בפתאומיות, אין שום סיבה להניח שבעבר זה היה כך. ואם היום אנחנו רואים שתהליכים מאוד איטיים מעצבים את הנוף, זה כנראה מה שקרה גם בעבר. העיקרון הזה, עיקרון האחידות, הוא שולט בחשיבה המדעית הגיאולוגית עד היום. אם יהיה לנו זמן, אתם מוזמנים בשאלות לשאול אותי איפה העיקרון הזה נכשל, כי יש מקומות שבהם הוא נכשל. דרך אגב, צ'רלס דרווין לקח איתו את הספר של ליל למסע בביגל. הספר הזה גורס שכדור הארץ הוא מאוד עתיק והשינויים הם מתרחשים בקצב איטי, ואולי אפשר, אם מדמיינים טוב, אפשר לחשוב אולי שהתיאוריה של דרווין של מוצא המינים מושפעת מאוד מליל במובן הזה, שהיא הגרסה הביולוגית של עקרון האחידות, כן? אם בגיאולוגיה יש לנו תהליכים מאוד איטיים ושינויים איטיים, אז גם באבולוציה יש לנו תהליכים המשכיים ולאורך זמן הם יכולים להיראות כאיטיים למדי. אז בהתאם לעיקרון האחידות, מדעני התקופה היא הבינו שכנראה יש תנועות אנכיות של קרום כדור הארץ, שמאפשרות התרוממות של רכסי הרים ויצירה של בקעים גדולים. אבל אף אחד לא חשב על החשיבות של תנועות אופקיות. כי מה פתאום שיהיו תנועות אופקיות? הרי השכבה החיצונית של הבצל של כדור הארץ מורכבת כולה מקרום יחיד בסך הכל. אז מה השתנה? אז השלב הבא במהפכה המדעית הייתה הצעה של אלפרד וגנר בתחילת המאה ה-20, שהוא הציע בעצם את רעיון ידידת היבשות. אז וגנר היה גרמני והוא היה מטאורולוג, והוא נלחם במלחמת העולם הראשונה בצבא הגרמני, והוא נפצע, והוא נשלח להחלים בבית חולים אוסטרי, ושם היה לו הרבה זמן להגות בכל מיני רעיונות שסקרנו אותו, שלא ממש היו קשורים לתחום המחקר שלו, אלא יותר לגיאולוגיה. מה שווגנר הציע זה שבערך לפני 280 מיליון שנה, כל היבשות שאנחנו רואים היום, היו מחוברות יחד ביבשת על אחת שהוא קרא לה פנגאה, שביוונית זה אומר כל היבשות. ומאז היבשת הזאת הענקית פנגאה התפרקה על היבשות שאנחנו מכירים היום, ואז כל יבשת נדדה בקצב אחר לכיוון אחר עד שהיא הגיעה למיקום הנוכחי שלה. וגנר הציע כמה תצפיות שתומכות ברעיון הזה שלו, אז אני רוצה לספר לכם על חלק מהתצפיות האלה, כי אני חושבת שזה מעיד בצורה מאוד יפה על תהליכים של חשיבה מדעית.
אז התצפית הראשונה, אני בטוחה שרבות ורבים מכם עשו אותה בעצמכם, וזה הרעיון שנראה כאילו היבשות מתאימות אחת לשנייה, ממש כמו פאזל. Okay? הרבה אנשים גם עשו את התצפית הזאת לפני וגנר, אבל וגנר התעקש שזה לא יכול להיות מקרי. בעצם התצפית הזאת הייתה מוכרת כבר מאז 1500 בערך, כאשר החוף האטלנטית של האמריקה נופה, והיה נראה כאילו החוף של דרום אמריקה יכול להתיישב ככה טוב בתוך אפריקה, והחוף של צפון אמריקה מתיישב בה, הוא נראה מקביל פחות או יותר לחוף הצפון מערבי של אפריקה. כאמור, וגנר טען שזה לא יכול להיות מקרה, שכנראה שזה מעיד שפעם היבשות היו מחוברות. תצפית נוספת קשורה לקרחונים. אז תנועה של קרחונים מייצרת סלעים מאוד מיוחדים. אלה סלעים שנוצרים כאשר הקרחון נעל גבי הסלע, הוא יוצר בליה וגורר איתו כל מיני חלקיקים לקצה הקרחון. אלה סלעים שיחסית קל לזהות אותם כי הם מאופיינים בגודל חלקיקים מאוד מגוון. בנוסף, קרחונים גם בזמן שהם מחליקים על הסלע, הם חורצים את הסלע ואפשר לזהות את החריצים האלה. במקומות שונים בעולם, בעיקר בחצי הכדור הדרומי, מוצאים אזורים עם סלעי קרחונים והחריצים האלה שמתוארכים בערך לאותו זמן, ללפני 280-260 מיליון שנה. וחלק מהאתרים האלה נמצאים היום בקווי רוחב משווניים. כן? אין שום דרך להסביר המצאות של קרחונים בקווי רוחב כאלה. אבל בפנגאה של וגנר, אם אנחנו מציבים אותה מסביב לאנטארקטיקה, זאת אומרת, כל היבשות היו בקווי רוחב הרבה יותר דרומיים, אז כל האזורים שמוצאים בהם את משקעי הקרחונים הופכים להיות משטח אחיד יחסית בקווי רוחב אנטארקטיים. זאת אומרת שפנגאה של וגנר יכלה להסביר יחסית בקלות את התצפית הזאת. בואו נסתכל על תצפיות נוספות. לא רק משקעי קרחונים מתלכדים לכדי משטח רציף בפנגאה, יש סלעים נוספים שמייצגים תנאים אקלמיים אחרים. למשל, סלעי פחם מתפתחים בסביבה טרופית, ולפי השחזור של פנגאה אפשר לראות שהאזורים שהם עשירים בסלעי פחם יוצרים רצועה, זאת הרצועה הירוקה הזו כאן, יוצרים רצועה המשכית ובאמת באזורים משווניים. באופן דומה, לפעמים יש לנו קרום יבשתי מאפיינים ייחודיים, למשל החתיכות הירוקות כאן זה קרום משווני מאוד, קרום יבשתי מאוד עתיק, שבחלקו הוא עשיר בסלעים שמכילים יהלומים, וגם כאן בשחזור של פנגאה אפשר לראות שזה יוצר איזשהו משטח אחיד, וגם אם אנחנו מסתכלים על רכסי הרים, אנחנו יודעים שרכסי הרים משני צידי האוקיינוס האטלנטי בעצם מתאימים אחד לשני, כאשר אנחנו משחזרים את פנגאה בחזרה. תצפית מאוד נחמדה נוספת מגילה מעולם הפלאונטולוגיה, חקר המאובנים. למרות שלא היו שיטות אנליטיות לתיארוך סלעים, אנשים בערך בתקופה היא כבר פחות או יותר ידעו לתאריך סלעים לפי מאובנים. וביבשות שונות שהיום מופרדות על ידי אוקיינוסים נרחבים, נמצאו מאובנים של בעלי חיים יבשתיים, של צמחים. שוב, במקומות שלא סביר שהמין יתפתח שם בנפרד. בוודאי שהמינים הללו לא יכלו לחצות אוקיינוסים. וגם כאן, פנגאה של וגנר יכלה להסביר את ההופעה הזו של מאובנים מאותו מין יבשתי ביבשות שהיום מופרדות על ידי אוקיינוס, בגלל שבעבר כשהמין הזה חי, היבשות האלה לא היו מופרדות על ידי אוקיינוס, אלא הם היו סביבת מחיה אחידה. עכשיו, התיאוריה של וגנר שהוצאה, הוא פרסם ספר ב-1915, היא ממש לא שכנעה את העולם המדעי, לפחות בתקופתו. והסיבה העיקרית לזה היא שווגנר לא הציע שום מנגנון שמאפשר את נדידת היבשות. הוא בעצם דמיין את היבשות כאילו הן חותרות בתוך האוקיינוסים, כמו ספינות מפלסות קרח, אלה שחותרות בתוך הקרח, אבל פיזיקאים בני תקופתו עשו חישובים והראו שהיבשות חלשות מדי, ואם באמת הן היו חותרות בתוך האוקיינוסים, הן היו צריכות להתכמת ולהתאבט לגמרי, וזה לא מה שאנחנו רואים. אז בעצם לווגנר לא היה מנגנון שמסביר את הרעיון הזה של נדידת היבשות. אם וגנר היה מגיע לגיל מתקדם, הוא היה רואה בסופו של דבר את התיאוריה שלו מתקבלת על כלל הקהילה המדעית באמצע המאה ה-20, אבל הוא מת ב-1930. הוא עמד בראש משלחת שהביאה מזון וציוד לתחנה מטאורולוגית בגרינלנד,
האנשים בתחנה היו לגמרי תלויים בציוד הזה, כי הם תכננו להיות בתחנה במהלך כל החורף. אחרי שהוא הביא את הציוד, הוא יצא חזרה למיינלנד, ליבשת, אבל הוא אף לא הגיע, והגופה שלו נמצאה רק בקיץ שאחר כך. אז כמו שאמרתי, וגנר לא הצליח לשכנע את רוב האמיתים שלו, וחלק מהעניין הוא אובייקטיבי, פשוט בתקופה שלו עוד לא היה את המכשור שיאפשר מדידות שיעזרו לנו להבין את המכניזם. לא היה מכשור שאפשר מדידות מדויקות אנליטיות של גילי סלעים, לא היה מכשור שמאפשר מדידות של התכונות המגנטיות של סלעים, או מדידות מדויקות של עומק קרקעית האוקיינוס. היום דרך אגב אנחנו יודעים שפנגאה הייתה רק שלב אחד בהיסטוריה הגיאולוגית של הלוחות הטקטונים, ויש כאן איזשהו סרטון שמראה שחזור, הוא מראה את השחזור הולך, השחזור הזה הולך אפילו 700 מיליון שנים אחורה. כן? אז לפני פנגאה היו כל מיני קונפיגורציות אחרות של יבשות. אוקיי, אז איך בכל זאת המהפכה המדעית הזאת התניעה מנועים? אז מסתבר שהרבה עדויות שתמכו בה הגיעו מהאוקיינוסים. והבנה יותר עמוקה של האוקיינוסים התרחשה רק החל מתחילת או אמצע המאה ה-20. אז באמת, עד סוף המאה ה-19, אנשים חשבו שהאוקיינוסים הם, קרקעית האוקיינוסים משטוחה, לא הייתה להם סיבה להאמין במשהו אחר, אבל בסוף המאה ה-19, שכבר התחילו להניח כבלי טלגרף טרנס-אטלנטיים, גילו שבמרכז האוקיינוס האטלנטי יש רכס הרים אינטני. החל מאמצע המאה ה-20, נערכו הרבה סקרי אקו-סאונדינג. זה כמו אולטרסאונד רק לאוקיינוס, בעצם גוררים מכשיר שמודד את עומק עמודת המים, וככה אנחנו יודעים את המרחק בין פני הים לקרקעית האוקיינוס. והתברר שבאמת במרכז האוקיינוס האטלנטי יש רכס הרים ענקי, שנקרא הרכס המרכז האוקייני האטלנטי. המשך מדידות, בעיקר בשנות ה-50 של המאה ה-20, שהם היו, המוטיבציה להן הייתה בהרבה מקרים, המלחמה הקרה, היה צריך להחביא כל מיני צוללות באוקיינוס, והיה צריך לדעת איפה כדאי להחביא צוללות. אז נאספו הרבה נתונים לגבי הבטימטריה, הטופוגרפיה האוקיינית, והתברר שהרכס המרכז האוקייני האטלנטי הוא לא כל כך יוצא דופן. בכל האוקיינוסים יש לנו רכס כזה, וכל הרכסים האלה מחוברים אחד לשני. בעצם יש לנו שרשרת של רכסים, מרכז אוקיינים גלובלית, וזה הפיצ'ר הטופוגרפי אולי המשמעותי ביותר על פני כדור הארץ. הרכסים האלה, האורך הכולל שלהם הוא בערך 50,000 קילומטר, ובמקומות מסוימים הרוחב של הרכס הזה הוא 800 קילומטר, והוא בדרך כלל בממוצע מתנסה 4.5 קילומטרים ביחס לפני השטח, לקרקעית הים בצדדים שלו. אז זה ממש פיצ'ר טופוגרפי עצום שפשוט לא היה לנו מושג שהוא נמצא שם עד שקרקעית האוקיינוסים לא מופתה. אבל מה הרכסים, מה המשמעות של הרכסים האלה? אז בואו נסתכל על עוד כמה תצפיות. כאן אנחנו מסתכלים על, במפה הזאת, הצבעים הם מתייחסים לאובי של שכבת צלעי המשקע באוקיינוסים. ואולי הדבר הראשון שאפשר להגיד כאן זה ששכבת צילי המשקע על גבי הבזלות של הקרום האוקייני היא מאוד עקה. זה מפתיע, כי אם האוקיינוסים הם עתיקים כמו היבשות, היינו צריכים כבר לצבור על גביהם שכבה מאוד עבה של סדימנטים. חוץ מזה אפשר לראות שההתפלגות של אובי צילי המשקע היא לא אחידה. למעשה באזור הרכסים המרכז אוקיינים יש לנו שכבה מאוד עקה והיא הולכת ומתאבה לכיוון היבשות. תצפית נוספת מגיעה ממדידה של שטף החום. כאן הצבעים החמים אומרים שטף חום גבוה, והצבעים הקרים שטף חום נמוך, וגם כאן אפשר לראות שבאזורי הרכסים המרכז אוקיינים, השטף חום הוא גבוה במיוחד, וזה אולי אומר לנו שיחסית קרוב לפני השטח, יש לנו סלעי מעטפת חמים. וכמובן יש את התצפית שהרמז שראינו כבר בהתחלה, של רצועות ארוכות וצרות, של מוקדי רעידות אדמה. ואנחנו יכולים לראות שחלק גדול מהרצועות האלה נמצא לאורך הרכסים המרכז אוקיינים. וזה אומר לנו שהרכסים המרכז אוקיינים הם אזורים שבהם גושי סלע ענקיים נעים זה ביחס לזה, ולכן מייצרים רעידות אדמה. אבל איך אנחנו יכולים לשלב את כל התצפיות האלה ביחד לכדי תיאוריה קוהרנט?
אז הארי אס, שהיה גיאולוג בפרינסטון, הציע באמצע המאה ה-20 מודל עקרוני שיכול להסביר את כל התצפיות האלה שראינו קודם, והמודל הזה בעצם, השם שלו זה התפשטות האוקיינוס. לפי המודל הזה, הרכסים במרכז אוקיינים הם אזורים שבהם מגמה, שזה סלעי מעטפת מותחים, מגמה כזאת עולה במרכז הרכס במרכז אוקיינים, היא עולה למעלה ואז היא מתמצקת. ואז מגמה חדשה עולה למעלה, מתמצקת ודוחפת את הצלעים הקודמים שנוצרו לצדדים. ואז עוד מגמה עולה ודוחפת את מה שנוצר קודם לצדדים. אז בעצם יש לנו כאן איזשהו סיפור של גם התרחבות וגדילה של הקרום האוקיאני, וגם יצירה מתמשכת שלו. הרעיון הזה יכול להסביר את התצפיות שראינו קודם. אז קודם כל, מבחינת אופי שכבת הסדימנטים, נראה שהקרום האוקיאני הוא הרבה יותר צעיר מהקרום היבשתי, ולכן אין עליו הרבה סדימנטים. חוץ מזה, הקרום ליד הרכסים הוא יותר צעיר מהקרום ליד היבשות, ולכן ליד הרכסים יש עוד פחות סדימנטים. סדימנטים אלה סלעי משקפ. גם לגבי שטף החום, זה הרעיון, המודל הזה מסתדר, מכיוון שבאזור הרכס, גם סלעי המעטפת החמים מאוד קרובים אליו, וגם יש לנו מגמה חמה שעולה על פני השטח. זה כמובן גם מסביר את רעידות האדמה, מכיוון שזה אזור ביקוע, זה אזור שבו סלעים ניתקים אחד מהשני, נפרדים ונבקעים, ויכולים לייצר רעידות אדמה. באופן די נפלא, המודל הזה גם יכול להסביר את המכניזם החסר לנדידת היבשות של וגנר. מה שאנחנו לומדים מכאן זה שהיבשות לא חותרות בתוך האוקיינוסים, אלא האוקיינוסים מתפשטים ודוחקים את היבשות שהן מחוברות להן לצדדים. אז המודל הזה הוא מודל יפה מאוד, והוא מסביר הרבה מאוד מהתצפיות שראינו קודם, אבל אולי עדיין הדברים מרגישים לכם קצת נסיבתיים. אז בואו נראה את אולי העדות המכריעה ביותר שתומכת ברעיון הזה. והעדות הזאת מגיעה ממדידות מגנטיות של התכונות המגנטיות של סלעים אוקיאניים. אז סלעי הקרום האוקיאניים מורכבים מעיקר מבזלות, ולבזלות יש תכונות מגנטיות. באופן ספציפי, בזלות מקליטות את הכיוון והעוצמה של השדה המגנטי בעת שהבזלת נוצרה, כלומר ברגע שהמגמה הבזלתית, המגמה בהרכב בזלתי, התמצקה לכדי סלע בזלת. מיפוי של התכונות המגנטיות של סלעי האוקיינוס, שוב בעיקר בתקופת המלחמה הקרה, הראה שהקרום האוקיאני יש לו תבנית מאוד ייחודית. הוא מורכב מבחינה מגנטית מרצועות סימטריות לרכסים המרכז אוקיאני של מגנטיות חזקה, מגנטיות חלשה, מגנטיות חזקה, מגנטיות חלשה. אבל מה המקור של הרצועות האלה? אז אתם בטח יודעים שלכדור הארץ יש שדה מגנטי שמושרה על ידי תנועה של חומר בגלעין החיצוני. בקירוב טוב מאוד זה שדה דיפולי, זאת אומרת יש לו איזשהו כיוון מובהק. ובפרט יש לו קוטב מגנטי אחד שנמצא ליד הקוטב הגיאוגרפי הצפוני, וקוטב מגנטי אחר שנמצא ליד הקוטב הגיאוגרפי הדרומי. אבל באופן מפתיע, הכיוון של השדה המגנטי של כדור הארץ לפעמים מתהפך. ההיפוכים האלה קורים לפעמים פעם בכמה מאות אלפי שנים, או פעם בכמה מיליוני שנים, ולפעמים יש גם עשרות מיליוני שנים בלי היפוכים משמעותיים. אבל ההיפוכים האלה קורים, סלעי בזלת שמתמצקים בתקופות שונות מקליטים את כיוון השדה המגנטי בתקופה שבה הם התמצקו. גם היום אם נלך לסלע בזלת יבשתי שהתמצק או נוצר בתקופה שבה השדה המגנטי של כדור הארץ היה הפוך מהשדה המגנטי של היום, אם נלך לבזלת הזאת עם מצפן, אז המצפן יצביע לדרום ולא לצפון. אז עכשיו אנחנו יכולים לשלב את התצפית הזאת לתוך המודל של התפשטות האוקיינוסים. הרעיון הוא כזה, מגמה עולה ברכס מרכז אוקיאני כל הזמן, וכשהיא מתמצקת היא רוכשת את התכונות והכיוון של השדה המגנטי של כדור הארץ בעת שהיא התמצקה. אז נניח שמגמה עולה עם שדה מגנטי נורמלי, מתמצקת, ואז מגמה חדשה עולה ומתמצקת, דוחקת את הצלעים הקודמים לצדדים, ואז שוב מגמה עולה, אבל בינתיים השדה המגנטי של כדור הארץ התהפך, אז היא מראה מגנטית הפוכה, והיא דוחקת את הסלעים הקודמים לצדדים, ושוב מגמה עולה, ושוב השדה המגנטי של כדור הארץ התהפך, ושוב יש לנו מגמה עם כיוון סלעים עם כיוון מגנטי הפוך. וככה אנחנו מקבלים עם הזמן רצועות מגנטיות מקבילות לרכסים,
במגנטיות חזקה וחלשה וחזקה וחלשה, וזאת נחשבת אולי התצפית החזקה ביותר שמאששת את הרעיון הזה, את התיאוריה הזאת של התפשטות האוקיינוסים. עכשיו, תראו, אם האוקיינוסים מתפשטים, אז זה בטח אומר שכדור הארץ הולך ומתנפח עם הזמן. אני מקווה שבשלב הזה אתן אומרות לעצמכן שמה פתאום אין שום סיכוי, וברור שזה נכון. בגלל שהתפשטות האוקיינוסים היא רק רכיב אחד מתוך התיאוריה של טקטוניקת הלוחות. יש עוד המון סיבות טקטוניות שקורים בהם דברים אחרים. למשל, גם באוקיינוסים יש אזורים צרים וארוכים, שבהם קרום אוקייני עתיק הוא נכנס בחזרה לתוך המעטפת. אלה הם נקראים אזורי הפחתה. וככה אנחנו מאזנים את פני השטח של כדור הארץ, מכיוון שקרום אוקייני חדש שנוצר ברכסים מרכז אוקייני, מאוזן על ידי קרום אוקייני ישן שנעקל בחזרה לתוך המעטפת באזורי הפחתה. וגם זה ממש רק על קצה המזלג. יש עוד הרבה מאוד סביבות טקטוניות ייחודיות עם תהליכים מפתיעים, אבל יש גם המון שאלות פתוחות שנוגעות לתיאוריה הזאת. למשל, יש הרבה תהליכים שאנחנו לא מבינים איך הם מתחילים ואיך הם נגמרים, למה הם מתרחשים דווקא באזורים מסוימים. אפשר למצוא אזורים שההסבר הטקטוני להיווצרות שלהם עוד לא ברור, ויש עוד הרבה מאוד מה לגלות, ועוד הרבה מקום לערוך שינויים בהבנה שלנו של התיאוריה הזאת של טקטוניקת הלוחות. אני רוצה לסיים פשוט בהבנה שהתיאוריה הזאת של טקטוניקת הלוחות, לדעתי, היא דוגמה מובהקת לשינוי רדיקלי בפרדיגמה המדעית השולטת. בעצם זה מהפכה מדעית על פי ההגדרה של פילוסוף המדע תומאס קון. אם זה באמת המצב, זאת אומרת שהרעיונות של קון הם נכונים, וככה באמת המדע מתקדם על ידי מהפכות מדעיות, אז כמובן לא נמנע ש... צפויות לנו עוד מהפכות מדעיות רבות, גם בתחומי הגיאולוגיה והגיאופיזיקה. וזה מאוד חשוב שאנחנו, המדעניות והמדענים, נדע לא להתעלם מכל מיני צפיות ועדויות שלא מתאימות לתפיסה המקובלת. כי אם אנחנו מתעלמים מהן, אז אנחנו עלולים בעצם לדחות את המהפכה המדעית הבאה. זהו, תודה רבה על ההקשבה. פרופסור אירן גורן, תודה רבה על הרצאה הנהדרת, ואנחנו עכשיו ננסה לענות על חלק מהשאלות שעלו. אז עלתה שאלה, מה מקור האנרגיה שיוצר בעצם את זרמי המגמה? מה מקור החום המרכזי בגלים של כדור הארץ? רגע, זה דברים שונים. בגלים כדור הארץ יש תנועה של חומר ברזלי, תנועה די כאוטית, לא ברור לי אם השאלה מתייחסת לזה, או... מה מקור האנרגיה שמאפשרת תנועת הלוחות? אני חושבת שזה שתי שאלות, אז את יכולה לבחור לזמן להתייחס, כן. אוקיי, אחלה. אז לכדור הארץ יש כמה מקורות אנרגיה, והמקור אנרגיה הכי משמעותי בעצם שמניע את תנועת הלוחות, זה מה שנקרא החום השאריתי. כדור הארץ כשהוא נוצר, הוא נוצר ככוכב לכת מאוד חם. המקור של החום הזה זה מהאנרגיה הגרביטציונית, מההתנגשות העוצמתית של כל החלקיקים שיצרו את כוכב הלכת שלנו, ומאז שהוא נוצר כדור הארץ מתקרר. חלק מהקירור הזה מתרחש על ידי תנועה של סלעים בתוך המעטפת. החום הזה מובל בעצם מפנים כדור הארץ, האזור הכי חם, כלפי מעלה בתוך המעטפת, ויש תנועה שנקראת תנועת קונבקציה, הסלעים במעטפת עולים למעלה ואז זזים לצדדים. תוך כדי שהם זזים לצדדים, הם בעצם מניעים איתם את הלוחות הטקטוניים. ויש לנו במעטפת מעין תנועה כזאת מעגלית של תאי קונבקציה, שגם תורמים חומר לרכס המרכז האוקייני, וגם עוזרים לאזורי ההפחתה להתפתח. נהדר, תודה רבה. אז שוב תודה רבה לפרופסור אירן גורן. טוב, אנחנו נסכם. אין עוד שאלות? אז אני רוצה בהזדמנות הזאת להודות לכל המרצים על הרצאות נהדרות. קיבלתם טעימה קטנה מאוד ממגוון התחומים של מדעי כדור הארץ. אנחנו מקווים שהבנתם עד כמה התחום הזה חשוב ורלוונטי לחיים שלנו, עד כמה אנחנו מושפעים מתהליכים שמתרחשים בכדור הארץ ועד כמה אנחנו משפיעים עליו. אנחנו נשמח לקבל תגובות, אפשר לשלוח לנו בפייסבוק או באתר,
וגם לקבל רעיונות על אירועים דומים בעתיד הקרוב גם ובשנים הקרובות לקהל הרחב. אנחנו כאמור רואים את זה כחלק חשוב מאוד מהפעילות של החברה הגיאולוגית ישראל. אז אנחנו מאחלים לכם שוב גמר חתימה טובה, ותודה רבה לכם על ההשתתפות שלכם. להתראות.